וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, ב15 יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות, 7 ימים לאדוני. ביום הראשון מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו, 7 ימים תקריבו של אדוני. ביום השמיני מקרא קודש יהיה לכם, והקרבתם משעולה לאדוני עצרת היא, כל מלאכת עבודה לא תעשו. אלה מועדי אדוני אשר תקראו אותם מקראי קודש, להקריב של אדוני עולה ומנחה, זבח ונצחים דבר יום ביומו. מלבד שבתות אדוני ומלבד מתנותיכם ומלבד כל נדריכם ומלבד כל נדבותיכם אשר תיתנו לאדוני. אך ב15 יום לחודש השביעי באוספכם את תבואת הארץ, תחוגו את חג אדוני 7 ימים, ביום הראשון שבתון וביום השמיני שבתון, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם 7 ימים, וחגותם אותו חג לאדוני 7 ימים בשנה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחוגו אותו. בסוכות תשבו 7 ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל.